שלו מהזווית ההתיישבותית. אוקיי, אז גני הסביבה הטבעית למחצה או לרביע, אז אני רוצה להגיד לכם שאנחנו נמצאים בעצם כאן באיזושהי מצבה די מעציבה. אתם רואים שהאורנים במצב די גרוע, הם גם עברו חלקם, זה הייתה כאן חורשה מלאה, עברו שריפות ועברו גדיות והמצב הוא די מולל. בכל אופן, אנחנו נמצאים במרכז המאבק הגדול שהירוקים, כולל ירוקים חיוביים, ניהלו כאן משנות ה-80 במגמה לשמר ריאות ירוקות מסביב לרחובות ומסביב לנס ציונה וראשון ציון, כמו גבעת האירוסים שנשאר ממנה מול המשטרה של נס ציונה משהו קטנטן. הגבעות של אירוס ברובם עברו להתיישבות של היישוב אירוס, נשארה שמורה קטנה על הפסגה למעלה, איזה פס ברוחב של עשרות מטרים שצופה לנס ציונה המערבית. וכאן הגבעה הזאת בסופו של דבר בינתיים לא הוקרבה, גבעה שמאחורינו, גבעת הבריכה, הוקרבה לחלוטין. מבחינתי זה, כמי שהדריך שם טיולים לבתי ספר בצעירותי, זהו קורבן. מי שמצד שני, עם ישראל צריך לגור באיזשהו מקום, אז אני נמצא כמוכם בלבטים, אבל הלב אומרת שלא. אז כאן היו מאבקים, ובינתיים החגורה הזאת אמורה לשמש מעין ריאה ירוקה מטרופוליטנית, ככה קוראים לזה. זאת אומרת, זה אמור לשרת את כל אזור ראשון, רחובות, כל הגן העירוני העצום הזה במהלך כמה קילומטרים, כאשר בעצם אין הפרעה מכאן להוציא שטחים חקלאיים בואכה לים. מה שאנחנו רואים כאן בהמשך מצד מערב שהשמש עכשיו נוטה אליו, זה אזור פחות או יותר של פלמחים, קיבוץ פלמחים, כאשר מי שמנצל את הביקעונת הזאת, הפתוחה, הנמוכה יחסית שמולנו, מאחורי האנטנות, זהו נחל סורק. נחל גדול מאוד, מוביל מים מאזור נבי סמואל, ויורד דרך הרי ירושלים לכיוון גדרה, תל שחר, גדרה, ומגיע ונשפך כאן לים לאחר שהוא עושה את אותה תפנית מפורסמת צפונה, עולה מכיוון גדרה קצת צפונה, ואז מצא את מה שהטופוגרפיה פה מאפשרת, והדיונות לא עמוקות מדי, והוא צריך להסתער על הדיונות, לגבור עליהם ולפרוץ, בערך לפרוץ לים, ליד קיבוץ פלמחים, ממש מצפון לקיבוץ. אז אנחנו נמצאים בעצם באגן שלו, כאשר מאחורינו אנחנו נראה בתוך העמק, כשנעבור לצד השני, את ואדי חנין, זהו שמו הערבי. גם נאמר למה הוא נקרא חנין, ולמה נס ציונה ברשותה הייתה קרויה ואדי חנין. יש לזה קשר הדוק גם לתושבי טירת שלום שבאו מוואדי חנין המיושבת, לא העמק החקלאי. וכך שיש קשר בין כל הדברים האלה. זהו, מבחינת טבע, בערך סיימתי, אז אמרתי, אם שם פלמחים, זה הקצה המפותח, חוף סנונית, יושב על הטבעה ועל גבע חרובים, תסתכלים של מתאים, לאור הזה כאלה, הבתים מאחורינו ממש, מקצת טיפה מזרחה, זוהי גבעת הקלניות הידועה של טירת שלום, לא נותרה אף פקעת, כל הפקעות חולצו מן המקום, ותראו את הבתים, וזה מה שיש לנו היום. אנחנו בדרום נס ציונה? אנחנו בדרום, דרומי ביותר. זה כבר רחובות, כן. עכשיו, אז זה מבחינת המראה ש... מזרחה, אנחנו רואים את הצפוני של רחובות, אזור נקרא לזה דרך הים ההיסטורית, שהוא עובר בעצם בתוך מכון ויצמן, בתוך העמק הזה, מנצל את העמק של ואדי חנין המזרחי, ועובר ליד המגדלים הגבוהים לכיוון לישרש, שזה צמוד לרמלה. כן, מושב ישרש, כביש 40. זאת אומרת, זה המוצא לכיוון, ללכת לכיוון לוד, רמלה לוד, בואכה ראש העין, כל המעקף להפק, אחת הזרועות הגדולות, לפי מיטב האמונה של החוקרים, לפחות אנשי האזור, עברה כאן, ולכן גם הדרך הגדולה שעוברת למרגלותינו, לרוחב, קצת קשה לראות היחי אפורה, נקראת דרך הים. זה השם הרשמי שלה, מה? כביש 411? לא, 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 לא. זה כביש פנימי ברחובות שעובר, שהולך למכון ויצמן מפה, מיבנה, ומשמר את הדבר הזה. בימים יותר טובים היינו עומדים בפינה, אפשר גם לראות קצת חלק ממגדלי, זה מה שרואים היום למרחוק, מגדלי באר יעקב,
כל עיר היום מצטיינת במגרדי השחקים שלה. הפריסה הגדולה על כל הגבעה, הרכס שהולך לכיוון דרום מערב, זוהי רחובות כמובן, שהיא מסתרת על משהו כמו 5 קילומטר אורך, 4.5 קילומטר אורך, ויש לה זרועות שמבחינה היסטורית הסתפחו עליה עם השנים. האזור הזה לא היה שייך לרחובות, אבל הוא כבר עשרות בשנים שייך לרחובות. כיום הוא קרוי שכונת כפר גבירול, גם חלק מהשמות פה השתנו, ולא נציין את כולם. ומאחוריו זו קריית משה בתוך העמק. שניהם יושבים, בעצם זה אתרים שהתחילו כאתרי עולים חדשים, שיושבים על מעברות, ויושבים על שיכונים ראשונים של שנות ה-50, פתרונות של משרד השיכון. האחד, קריית משה, זו זרנוגה, שראינו אותה ממרמורק. זרנוגה שהיה לה מסביבה משהו כמו, עם קום המדינה, כמו 5-6 מעברות שרחובות הרזיקה מסביבה, וזאת קובייבה, כאשר המרכז של קובייבה, המגדלים האלה והמגדל מים שממולנו הוא מרכז הכפר, לא, ממולנו יש מגדל מים קטן, בריכת מים קטנה, זו נבי גנדה, שלפי האמונה הערבית, שם קבור הנביא גד. היום לא נותר כמעט זכר מהציון שהיה במקום, הציון הערבי. יש שם תושבים שהשתלטו בצורות כאלה ואחרות על הגבעה הזאת, תושבים יהודיים, והיום גם אי אפשר כמעט לעלות למקום על זה בלי הפעלת כוח פיזי. זאת אומרת, האזור נתון עדיין למאבקים, מי שולט, המשטרה, החוק הישראלי, או התושבים שם. תל שלף בעבר. כן, תל שלף זה בדיוק אותו דבר. זו אותה אוכלוסייה, שני הצ'ופצ'יקים האלה עדיין לא בשליטת כוחותינו. לא לגמרי. ופה? גרים תושבים שהשתלטו על האדמה ו... רגע, המגדל מים, את מי שימש, הוא משמש? הוא משמש תושבי כפר גבירול. הוא רחובותי. אז זאת אומרת, כל האזור הזה כאן הוא כבר רחובות. האזור הגבולי בין אזור טירת שלום הוא אותו עמק שעובר כאן, כאשר אתם רואים אותו ממש בתפארתו, ממש מתחתנו. זהו עמק הטל, עמק שערבים קראו לו רור אנדה, שזה עמק הטללים, או הגיא של הטללים. ברחובות, נכון, אנחנו שיבשנו את השם הזה לחור אנדה, או יש כאלה אומרים חור נדה, מי שיודע, היום כבר מעטים יודעים גם את זה, גם את השיבוש. וזהו עמק גדול שבעצם היה שייך, זה הצד המזרחי של הגבעה, דרום מזרחי, היה שייך לתושבי הכפר זרנוגה. השטחים של הכפרים הערביים האלה היו עצומים, גם רחובות יושבת על שטחים שקשורים לזרנוגה, וחלק מרחובות, מחקלי רחובות, רכשו קרקעות, בעיקר זה כבר בתקופה יותר מאוחרת של רחובות, לא ממש בראשיתה, ומשפחת פיינשטיין וכדומה הצליחו להשיג קרקעות ופרדסים, הקימו פרדסים ממש כאן מתחתנו, ועד היום הקרקעות האלה חלקן עדיין שייכות להם, חלקן הם כבר ממשו, ויש פה עוד כמה משפחות ששמו נפשם בחפם וקנו מערבים בשלב מאוחר יותר, כי כשהיו מאורעות, שהיו מצבים לא יציבים פוליטית, אתנית, עם הערבים מסביב, כאן היה בחזקת סכנה גדולה מאוד. מכיוון שזרנוגה, אותו כפר שנמצא, היה נמצא, ליד מה שהיום קריית משה, או ליד כפר מרמורג, השתמש בתוך, בין הפרדסים, בתוך הדרך הפר, שחלקה עדיין נשמרת פה מתחתנו, מאחורי הבית הזה שאני אדבר עליו, במורד, בתור הדרך הראשית של הכפר לכיוון ודי חנין, שזה היה גם כפר ערבי קטן, נעוץ בתוך נס ציונה, ולכיוון רמלה. אז הייתה פה כל הזמן תנועה מאוד גדולה שלהם, וכשהגיעו המאורעות, אז כמובן האזור הזה היה באי הציבות וכדומה. למה אני אגיד את זה? כי תכף הגיע גם למלחמת השחרור, ונראה שזה משחק גם אז. מצד שני, בין האזור, נקרא לו אזור זרנוגה, לימין ספר של רחובות, לאזור הזה, זה מין אזור לא ברור שבו התיישבו בדואים. אני מדבר עדיין בתקופת המנדט. ברובם הם אלה אנשים שישבו, היו אריסים שאיבדו את קרקעות רחובות ההיסטורית, שרחובות עלתה וקנתה כחוק את האדמות, וקיבלה, התושבים קיבלו קושנים ונרשמו במה שקראו טאבו, שזו מילה טורקית, ועד היום החלקות מסומנות וישנם בכל המוזיאונים, בכל הארכיונים למיניהם. אז אותם אריסים נדחקו החוצה.
והם בני השבט, שבט דרומי מהנגב, שבט סטריה. אנחנו יודעים, מכירים את המושב מצד מזרח של רחוב הצטריה, שהוא בעצם יושב על אחד הנקודות, השבט הזה התפצל לשלושה, והיה לו שלושה שכים. שך אחד ישב על תל בטיח, שזה סטריה של היום, סטריה של היום. שך אחר ישב באזור קרוב לישרש, עד היום יש שם ריכוז גדול של בדואים ליד נצר סרני, לכיוון גבעת השמורת טבע של השיטה המלבינה. ולענייננו כאן ישב שייך שדווקא הסתדר יפה עם היהודים, של סטריה המערבית, שהיה לו בתים שהסתרו מכאן ועד בערך כמעט הבתים הגבוהים. היו בפיזור, בתוך הפרדסים. עכשיו אנחנו מבחינה, אם אני הולך לזווית הביטחונית, כדי להיכנס למלחמת השחרור גם בקצרה, אז האזור הזה, הגבוהות הדרומיות, הן כבר מחוץ, הן בוודאי מחוץ לטירת שלום ההיסטורית. טירת שלום, הזרוע של שנות ה-50 שהתיישבה פה על קצה גבעת הבריכה, עוד לא קיימת. והאזור הזה בעצם לא בשליטתם של היהודים, אלא הוא נמצא בין הבדואים לבין הנס ציונה, טירת שלום, כפר אהרון, מין נומנס לנד כזה, ולמעשה אפשר להגיד שהוא בשליטה ערבית. דה פקטו הוא בשליטה ערבית, עד כדי כך שהיה להם פה גם מדי פעם עמדות. עכשיו אני קופץ ל-48, ואני רוצה להגיע מבחינתי גיבור של הרבה טיולים שלנו, והוא אפרים גובר, בעצם הוא גיבור אחד מבין שני אחים, שראינו את קברם בכפר ורבורג, וראינו את האנדרטה לזכרם בכפר, לא הולדתם, אבל גידולם בכפר בילו א', צמוד לרחובות. הם עצמם נולדו, בוודאי אפרים הבחור נולד ברחובות עצמה וגדל ברחובות ולמד ברחובות, ורק מגיל מסוים די בכיר, נניח לקראת 12 משהו כזה, הגיע לכפר, אבל אחיו רוב ימיו בילה בכפר בילו ולאחר מכן בכפרים אחרים. אז חשבתי שאבי ססון ישנו פה, אז הוא כן, הוא פה. בסדר, אתה תיתן איזו מילה קצת על ענייני ההשקיה והפרדס שהיה פה אם אתה רוצה, כי קפצתי על פרק של סמילנסקי, אתה רוצה? לא הבנתי, כן או לא? מי יש להוסיף על האנדרטה? טוב, אז רק שנייה, עוד לא הגענו לפה. אנחנו עדיין ב-48. אז אני חייב לכם עוד פרק קטן על משה סמילנסקי הרחובותי, הידוע, הסופר הידוע, איש עתיר נכסים. אבא של הסופר הידוע, גם הוא היה סופר. לא, הוא הדוד של יזהר. הוא הדוד של יזהר. אבא של יזהר הוא גם סוג של סופר, אבל בעיקר עיתונאי. וסיפור אחר. הם גרים גם ברחוב התקופה מסוימת וגרים בתל אביב, אז סיפור קצת שונה. טוב, אז נחזור לענייננו, ענייני הביטחון הובילו אותי לזה שאני קופץ אל אפרים גובר. אנחנו מדברים על ראשיתה של מלחמת השחרור, עדיין המדינה לא קמה. ואחד השלבים המאוד ראשונים זה עניין ההשתלטות על הדרכים. עכשיו לרחוב את נס ציון הראשון מוביל כביש, הכביש שמוביל גם לדרום, בזמנו זה היה הכביש העיקרי לדרום, דרך סיבוב, מה שקראו סיבוב בילו הידוע, ועיקר התנועה לכביש הזה הייתה תנועה יהודית. לכן הערבים, מה שהם עשו כדי שהם יוכלו להתנקש במכוניות וביהודים הנעים בכבישים הראשיים, ובכלל בגישות אל היישובים, הייתה ליצור בידול, ליצור צירי תנועה ערביים וצירי תנועה שבעיקר יהודים, והם רק אם אין ברירה ייסו איתם. אז באזור הזה יש דרך אפר טובה, ולכן כל ערביי זרנוגה לא נוסעים יותר על דרך הים, מה שקרוי דרך יבנה, לא עוברים דרך רחובות, לא נוסעים לראשון וזה על הכביש אספלט, אלא נוסעים מפה ועוברים דרך כפר אהרון ועולים על איזה כביש אספלט קטן, שעל חלקו מישהו נסע לכפר אהרון נסע היום, ויוצאים לנס ציונה ומשם הלאה לבר יעקב וכדומה, כבר על כבישים עורפיים, דרך שרף אנדחר, וזה אזורים ערביים. בצורה כזאת הם שקטים שלא יראו עליהם אחד, ואם הם רוצים לראות אז הם יודעים שהם פוגעים כנראה ביהודים בריכוז גבוה. אנחנו הבנו את המהלך הזה, ולכן הכוח שישב באזור טירת שלום ובאזור דרום נס ציונה, בעיקר בכפר אהרון, ובראשו עומד בתקופה הזאת, ואני מדבר כבר על מרץ הארור, כן? מרץ שהשיירות שלנו נדפקות בכל מקום. אז ההוראות כאן בדרום ממפקד החטיבה היא לטרטר את הערבים על הצירים העורפיים שלהם, כדי שהם גם יעלו על הכבישים הראשיים. לא יהיה להם יתרון,
ואז כבר, אם כבר ממילא גם סוכן בחולות, למה לא ניסע על האספלטים היהודים? עכשיו, הפקודה הזאת מגיעה לטירת שלום ולכפר הארון, שכאן יושבת מחלקה של גבעתי מגדוד 52. המפקד המחלקה הוא אפרים גובר. והם מקבלים הוראה, והם בערך ארבע פעמים יוצרים פה, יוצאים, הוא מספיק, לצאת עם כוחותיו להטרדה משמעותית על הרכבים הערביים. והנה בפעם הרביעית, זה ממש סוף חודש מרץ 48, נוצרת תקרית. ובתקרית הזאת יוצא אפרים לתגבר את הכוחות הקטנים שהתעסקו בהטרדה הזאת, זה לא כוחות גדולים, אבל נוצרה הטרדה גדולה מנבי גנדה, מהגבעה הזאת ממול עם בריכת המים. ערבים יצאו קדימה והעניין התחיל להסתבך, ואז אפרים יוצא עם הכוחות שלנו לרתק אותם, וכאן באיזשהו מקום הם פוגשים בהם, יש ירי כבד, ואנחנו איכשהו משאים את הערבים, ואז אפרים חוזר עם האנשים חזרה לכיוון כפר הארון, שזה הבסיס שלהם. וכאן על הגבעה שקראתי לה גבעת הכלניות, שהיום יושבים עליה בתים, חלק מהרכס הקטן הזה, מעבר לגבעה הקטנה שלנו, הגבעה הבאה, שעליה יש עכשיו וילות, הוא עולה על קו הרקיע, ומסתבר שהערבים בכל זאת לא הרפו ויושבים פה על הגבעה הזאת. ואז הוא מקבל ירי ישיר מהגבעה הזאת, והוא נפגע ולא קם יותר ונהרג. זהו הראשון לבית גובר שירג, אחיו ירג אחריו כמה חודשים אחריו, לאחר שהוא התגייס, למרות שהוא בגיל צעיר, וזה יקרה בחוליקת, בפריצת הדרך לנגב, יחד עם כוחות חטיבת הנגב ביולי. ארבעה חודשים אחרי, גם האח השני, הזכיר לו צבי, נכון? מה? צבי גובר הצטרף אל אחיו, מהלומה קשה ליישוב, מהלומה קשה וזה, ומאז זה בעצם האמא נכנסת לתפקיד של מה שאנחנו מכירים, אם הבנים, שבן גוריון איכשהו מטפח גם מיתוס, אבל גם באמת מגיע הוקרה, והיא גם אישיות מאוד מיוחדת, וגם בעלה, שניהם ידם רב להם בהתיישבות בלחיש, בקליטת עולים בקריית מלאכי, בכל האזור היותר דרומי. הם עוזבים את כפר בילו ויורדים לאזור ההוא, וחיים בין כפר ורבוק לבין הורה שבתוך לחיש בשנות ה-50, עד אשר כל אחד מהם הולך לעולמו, והבנים קבורים לכן בכפר ורבוק, בבית הקברות הצבאי שם. מה? התאבדה. היא כנראה התאבדה כשהיא הגיעה, נכון, ברמת אביב בבית הסקנים, איך לקרוא לזה, בית אבות. כן. מול האוניברסיטה, היא כנראה קפצה שם כי היא הגיעה למצב של דימנציה. אני רוצה לקרוא לכם שתי שורות ממה שכשהגיע, זה דרך אגב אפרים, תמונה היא קטנה, אני לא יודע כמה תוכלו לראות, פעם הראיתי לכם תמונה גדולה, לכם, מי שהיה בזמנו, בחור צעיר. אני אגיד עליו עוד מילה אחת לפני שכמה שאומרת, אפרים בעצם הקדיש את עצמו להגנה הביטחונית מגיל צעיר, בגיל 14 או משהו כזה, 15, פורץ מלחמת העולם השנייה, ואביו לא מתקבל כמתנדב לבריגדה מסיבות בריאותיות, ואז האמא, היא שמתנדבת ועוברת למצרים לעזור לכוחות הבריטים, והיא נהדרת מהבית שנתיים או משהו כזה. מי שמחזיק את המשק זה הילדים והאבא, שגם מתפקד בתפקידים ציבוריים אחרים. והבן אפרים כל הזמן כותב, אמא תשובי, אני רוצה להיכנס להגנה, בעצם בלי רשות ההורים, הוא מצטרף בגיל 15 או משהו כזה כבר להגנה, ועובר קורסים פיקודיים, כך שלקראת סוף מלחמת העולם השנייה, האמא חוזרת, והוא יוצא, הוא עצמו, אפרים, יוצא ליל הגולה עם הבריגדה היהודית, ועובר שם הכשרה צבאית מלאה. כשהוא חוזר לארץ הוא נהיה ממם, מפקד כפר אוריה, מפקד שיירות לנגב, מקבל ניסיון קרבי, ואז הוא מתמנה להיות מפקד הגבעות האלה, שגדוד 52 אחראי עליהם. זה לגבי אפרים. אני אמר מילה אחת מתוך מה שהאימא כתבה לסדאט, שסדאט הגיע, וזה מצאו בארכיון של הנשיא נבון. מסתבר שגובר כותבת לסדאט מכתב אישי, על סמך זה שבשנת 46 הייתה משלחת מצרית
באופן תמוע, שהגיע ללמוד את פילי החקלאות הציונית יהודית. ואיפה היא הגיעה? כמובן לרחובות ולכפר ורבורג, ומשפחת גובר ערכה אותם. הם היו, מכון וולקני ישב אז בקצה מכון ויצמן, מול הפקולטה לחקלאות, והם ביקרו בכל ראו זנים, ראו את הגישה של משק מאורע וכדומה וכדומה, וגם ביקרו אצל משפחת גובר, ויש צילום משותף של המשלחת הערבית, המצרית, יחד עם משפחת גובר, עם אפרים, עם צבי, ועם ההורים, ועם הבת. ולכן היא כותבת שסדאת מגיע, היא כותבת לו, אני קורא כמה שורות רק. עוד מעלתך הנשיא סדאת, שני בניי נפלו במלחמה כמו אחיך האהוב. אנו יודעים כי מחיר המלחמה אינו מתחלק בשווה, ומי שזה נופל עליו הוא אומלל, כי עליו הוא שט החלק המר של המחיר הכבד הזה. אבל המחיר של השלום, המחיר הזה מתחלק, וככל שיותר מנות ממנו יחולקו, ככה יחוזק השלום. בואו ונתפלל שרוחות תתפשט על כולנו, רוח אחריות כלפי העמים שלנו, שתוביל אותנו לחסותם של שלום וצדק. אז זהו, מבחינתי, הנקודה הזאת סיימתי. אני רוצה להגיד רק שענייני מלחמת השחרור פה לא נגמרו. יש כמה נקודות שקשורות לטירת שלום, ונשמע על זה יותר מניני. יותר קשור לתאונות שקרו, תאונות ביטחוניות, שקרו עם חומרי נפץ וכדומה, ביניהם הדוד שלו שנהרג עם שני בנים. אבל כאן, לגבי הגזרה הזאת, אמרנו שזה אזור חיץ שמבדיל בין ההתיישבות של ראשון, נס ציונה, טירת שלום, כפר אהרון, שצמודה לטירת שלום, עד כאן, רחובות כאן, קצת מהחקלאות של רחובות פה, אבל כאן יושבת קובייבה, מאחוריה זרנוגה, כפר מאוד גדול, אחרי אמרר, בשיט, יבנה, עיירה. בקיצור, יש פה משהו כמו 10,000 ערבים. והתוכנית ד' של המטכ"ל אומרת שצריך, אני רוצה כבר לזוז, כי מה השעה דרך אגב? 26. יאללה, אז אנחנו תכף נעשה את זה בהליכה מהירה. אני רק אסיים את הנקודה הזאת, שיש לייצר לפחות בתוך התחום המובטח בתוכנית החלוקה למדינת ישראל, רצף יהודי, שלא יהיו כפרים ערביים בתוך מה שהובטח למדינת ישראל היהודית. ולכן נוצרה פה מיד הבעיה של קובייבה, זרנוגה, מרר וכדומה, ואכן בחודש מאי, חטיבת גבעתי מחד, ומהצד הדרומי לנגבה, חטיבת הנגב, יוצאות לפעולה הזו של יצירת רצף יהודי, ולכן בחודש מאי יהיו כאן מספר פעולות שכולן יוצאות או מקצה נס ציונה, מהחורבות של הכפר סרפן דה חרב, או מה שהיום יד אליעזר, שם מרגול, שם אל מרגולין, שם, הקצה של נס ציונה הצפוני, בעיקר מפה, מכפר אהרון, וגם מטירת שלום. אני לא אכנס לכל הפרטים חוץ מהקרב האחרון. כל הקרבות האחרונים היו קרבות שבהם התנסתה חטיבה חדשה, 55, והיא לא עשתה חיל גדול. והיא הגיעה לנקודות מגע עם הערבים פה בקובייבה, אבל לא הצליחה אף פעם להסתדר עם הכפר הזה ולגרום שהם יברחו, או בכל אופן הדברים לא עלו יפה אף פעם. זה הכל לפני קום המדינה. זה כבר עם קום המדינה, זה בערך ב-15, 17, 18 למאי, ממש ימים אחרי קום המדינה. ואנחנו מגיעים לסוף מאי, 27 במאי, הפקודות עכשיו של חטיבת גבעתי היא, טוב, בואו נשנה את הגדודים. 55 יהיה המסייע, ו-52, שברובו יושב כבר בקצה, איפה שאבישי גר, ומשם כל השכונת אפרים וכל העניינים האלה, הם ייקחו על עצמם את עיקר המתקפה. הם מגיעים לפה, מהגבעה הזאת יוצאים שלוש פלוגות, זאת אומרת כוח גדול מאוד, כאשר פלוגה אחת מסתערת על הגבעה ממול, פלוגה שנייה, אחרי שמגיעים פה להפקעה ומרחיקים את הערבים, הולכת לשוליים המערביים של קובייבה, שהיא כפר די גדול, שהיא שכונת המוכתר, שחולשת על עיינות ועל בית עובד ועושה לנו צרות שם כל הזמן, ועל הכביש, כביש החוף הישן. והפלוגה השנייה הם כך מתגברת גם שם על החלק של המוכתר, ואז לראשונה יוצאים כמה משוריינים פה מהגבעה, עוברים כאן בדרך למטה, נותנים מכת אש, ואחריהם הולכים בדגם קצת דומה למצרים, כוחות רגליים שלנו שהפלוגה השלישית, שהם אמורים, כיוון שעדיין ערבים נמצאים סביב לגבעה של נבי גנדה, עדיין חוטפים אש, הם מסתתרים מאחורי השריון, אבל בסוף אין ברירה, הם מסתערים גם כן, מפקיעים למרכז קובייבה, ואז ערבים בורחים. ובעצם בזה
גמרנו את העניין של ניקוי האזור הזה, כאשר ואדי חנין גם כן נלקחת, ואמרנו שסרפנד חרב גם היא נלקחת, צריפין, שזה סרפנד השנייה, שאני כרגע לא זוכר את השם שלה, סרפנד בת הקיימה, החיה, לא החרבה, גם היא נתפסת, והולכים בעצם לכיוון יבנה מתוך כוונה לתפוס אותה, אבל זה לא יקרה בשלב ההוא, ויוצרים רצף לפחות מסביב לנס ציון הרחובות, כאשר גם רער נופלת, מרר זה תל נוף פחות או יותר בתל עזרי ופעתי גדרה, ולאחר מכן ובעצם בשיט עוד כמה ימים לפני זה גוש הסרט ויצרנו רצף בואכה כפר ורבורג, כפר ורבורג ברטוביה, רצף לכיוון נגבה עד כיוון מג'דל, נוצר רצף. זו הייתה המסקנה הראשונה, וכל הלחץ הענק הזה בעצם בא מפה לבצע את רוב הפעולות האלה שציינתי, כך שיש חשיבות למקום. טוב, אני רוצה שנזוז. מה? זרנוגה נכבשה ללא אש בהגעה של כוחות, והם נמלטו ככה. מה לגבי המבנה? פחות או יותר באותו יום, או יום לפני זה. אני אדבר בדרך. המבנה הזה הוא של השייך. על האנדרטה. טוב, אז תגיד מילה אחת על אנדרטה. בדרך אני אדבר. אבל קצר, אז בדרך, בסדר. עכשיו, אם ססון, אם אבי רוצה להגיד מילה על ענייני הפרדס וההשקיה פה, הרי יש פה בריכה קטנה, תשימו לב, בשיפוליים, בריכת הגירה קטנטנה, ויש פה המון תעלות בטון, כל העמק הזה מחורץ בתעלות בטון, מה שאתם רואים זה שרידי פרדס גדול מאוד, של משהו כמו 1,000 דונם, שהלך מפה מערבה, וגם מזרחה, ואבי, אתה רוצה להגיד מילה? לא, אבי חסון. רגע, אבי, איפה אבי? אבי הוא בלי סוף. אז אני אגיד מילה. הנה. איפה אבי? אני מכיר אותו, מה אני לא מכיר אותו? אני פה, אבל תמשיך. טוב, אוקיי. טוב, אז ממש מילה, כי אני קצר מאוד בזמן. אנחנו קצרים בזמן. האזור הזה עבר 3 צורות התיישבות, 3 גישות, ולכן הוא מודל מאוד מעניין. שוב, לא ארחיב על זה כאן את הדיבור, במהלך הטיול קצת נדבר. מודל אחד, אקדמיות מבחינת הוותק פה, זהו כפר אהרון, שהוא תוצאה של יוזמה פרטית. נדבר על זה בהמשך, לפתח את זה בפעתי הכפר, הקטן ההוא. תירת שלום, מושב במתכונת הרגילה של מושבים במסגרת התיישבות האלף. זאת אומרת, מוסדות המיישבים מיישבים את אותם יהודים תימנים, כמו שהתיישבו יקים ואחרים, והם קיבלו נחלות. ומודל שלישי הוא יותר חקלאי, והוא אומר, נגדל פרדסים גדולים בעון יהודי מחוץ לארץ, וניתן להם מניות תמורת הקמת חברה שתשקיע, תאסוף את הכסף, תשקיע ברכישת קרקעות, תשקיע בחקלאות, ומה הכסף הזה גם נקים אנחנו יישובים, שלא באמצעות המוסדות המיישבים, אלא כיוזמה פרטית, ונתחלק עם התושבי חוץ בהכנסות, ואם הם יממשו לימים, נממש את הקרקע שלא על ידי יישוב, גם כן נתחלק עם בעלי המניות. מה שאתם רואים פה זה שרידים לחברה, חברת פרדסים גדולה, שמי שעמד מאחוריה הוא משה סמילנסקי. משה סמילנסקי, החברה נקראת הנוטעים, וזו פעולה של סוף שנות ה-30, במקביל לפעולה של חברה דומה שנקראת הנוטע, זה קצת מבלבל. הנוטע קשורה לאנשי כפר אהרון, או הארגון שלהם יותר, נכון? נדבר על זה שם. בתלמון, באותו. נכון, נכון. והנוטעים הם תוצאה של משה סמילנסקי, שהוא מראשי ההתיישבות ברחובות, ובכלל מראשי התאחדות האיכרים, מהבועזים, מהמובילים. הוא גייס כסף מיהדות אנגליה והקים איתם חברה שהיא הנוטעים, באנגלית קראו לזה משהו שמפוצץ עם סיטרוס, זה English Palestine Citrus Company, משהו כזה. ואחד המקומות הראשונים שהוא הלך זה הגוש הזה. הוא הצליח לקנות, שוב אמרתי שהשייח כאן שיתף פעולה. והוא היה מתווך קרקעות גדול, גם מתווך גדול בנשק. המון נשק זרם להגנה ברחובות, הייתה מזוינת עד הראש בנשק. הרבה יותר מה שהייתה צריכה, והיא לא עברה מלחמת השחרור, מלחמה יותר מדי קשה. אבל העיפו אותו בסוף. נכון, בסוף אנחנו העפנו אותו. כן, אבל הוא עזר מאוד. והוא עזר למשה סמילנסקי להשיג פה את הקרקעות, קם פרדס לתפארת, יש פה משהו כמו 4 בארות, תעלות שלחין מבטון שמשרתות את ההשקיה של הפרדס, בריכת הגירה קטנה פה, נכון שלימים קנו את זה גם יהודים, וניני זוכר שמות אחרים למקום הזה, אבל לפחות בעיניי הספר הקובע, או האישה הקובעת, התנ"ך, זה מי שזכיתי לראות אותה, ישראלה קומפטון,
הייתה מראשי החברה להגנת הטבע ברחובות, והיה לי הכבוד להכיר אותה בהקמת בית הספר שדה פה. ואני הולך לפי הגרסה שלה, שהיא מבוססת על ארכיונים של רחובות, והיא אומרת שאכן כל הפעולה כאן במקור היא של סמילנסקי, ותיאורים גדולים של יזהר סמילנסקי הנער, שמספר איך הוא, המשה רוכב עם הסוס או הפרד על כרכרה גדולה מרחוב יעקב, שם ביתו היה, ויוצא לבקר את הפרדס יום יום לכמה שעות, את הפועלים הוא שלח עם רכב וחלק ברגל, זה די רחוק מרחוב עוד דרך אגב, ואז יזהר מספר איך הוא כאן בין המסוכות ועם הערבים והבדואים שהיו כאן, מה הולך ואיך איך הדוד שלו שומר על קשרים אדוקים מאוד מאוד פה עם הבדואים, והבדואים עובדים ברובם בתוך הפרדס, ונוצר פה דו קיום מאוד מאוד מעניין. אז פה יש לנו דוגמה, שריד, מפעולה ציונית של השקעה משותפת של יהדות התפוצות עם יהודי ארץ ישראל, בניהול של, במקרה כאן, של סמילנסקי. חלק מהקרקעות הגיעו עד גבעת ברנר, והם חלק מהעניין אפילו של הקמת גבעת ברנר, אבל לא נרחיב פה. יאללה. רק תדבר, אני אדבר על האנדרטה. כן, אמרת בדרך. כן, אבל שידעו כולם על האנדרטה, מי שלא ראה. טוב, תשימו לב שיש כאן שההורים, כדי לשמור על המקום, המקום הזה היה מתונף מאוד, כן לאוהבים ולא אוהבים ולחשישניקים, ומשפחה של חייל שנהרג במלחמת לבנון השנייה, בצוק איתן, אוקיי, טעות שלי, לקחה על עצמה לשמור על המקום הזה, זה די קשה לה, אבל היא עדיין שומרת, ולכן המקום עוד נראה איך שהוא סביר. הייתה תקופה שאי אפשר היה לעלות לפה. אמרו לי שאני מדבר פה, זה יותר מכובד. נו, קדימה. אוקיי. דבר, שומע לך. כולם שומעים אותי? תעמוד לדבר. תעמוד. מתן גוטליב, הוא גר... מתן גוטליב, שהשם שלו פה, מתן גוטליב, שהשם שלו פה, הוא גר... הוא שכן שלי. הוא שכן שלי, הוא גר בראשון לציון, 100 מטר ממני בשכונה שלי. וכל שנה משפחות שכולות מתארחות בסלון. השנה התארחתי, אני לצערי משפחה שכולה, אחי נפל ביום כיפור, התארחנו פה בטירת שלום, ומי שהיו החבר'ה שהיו, החבר'ה ששמעו את הסיפור שלי, זה היו חבר'ה של כמו אחריי, חבר'ה שמוטיבציה להסתרט ביחידות הכי משמעותות בצה"ל. ואם אני זכיתי שחלק יגיעו ליחידות עילית בצבא, אז הנה, זו הפינה שלי לפה. טוב, תודה רבה. בואו, אנחנו הולכים עכשיו בהליכה זריזה. בבקשה. הנקודה הבאה תהיה מעבר לגבעה. אני לא יכול לחכות לכל האחרונים. מה שעשינו, היינו בגבעה הכי דרומית, שהיא גבעת האורנים, שמה מקורי לזכר פועלו של סמילנסקי בפרדס הגדול של הנוטעים, הוא גבעת סמילנסקי. אבל אין, אף אחד לא מכיר את זה בשם הזה, כולם מכירים בגלל האורנים שסמילנסקי נטע אותם, וחלק מהם נשארו עד היום, חלק קטן. הגבעה זכתה לאפיון הבולט הזה ולשם, בעקבות זה גבעת האורנים. למה אתה אומר הכי דרומית? יש את דבר שמקובעי בזה גם גבעה ו... אבל היא לא, גבעה של טירת שלום. גבעת טירת שלום הכי דרומית. מה? חבר הכנסת. יזהר סמילנסקי, הוא האחיין שלו. כן, הוא הדוד שלו, משה הוא הדוד שלו, וסמילנסקי כתב המון, יזהר כתב הרבה סיפורים, איך שהוא יושב אצלו בחצר, על האקליפטוס שלו, והוא עבר הרבה מאוד חוויות חיים אצלם בחצר ברחוב יעקב, כי הדוד היה עשיר והיה נעים להיות אצלו. בבי. פעם סופרים מי הוא שלו. הוא היה גביר. כן, הוא היה ממש גביר. הוא היה איש עסקים. כן, כן, איש עסקים ואיש ביטחון, ואחראי על הביטחון כל הדרום, ואחראי על ספרות ויחסים עם ערבים ועם בדואים, דובר ערבית שוטפת. אתה יכול לחזור להצביע על גבעת האורנים? גבעת האורנים, המקום שהיינו, שמה הרשמי הוא גבעת סמילנסקי, על רקע זה שהוא רכש את הקרקעות שם, ו... הקים את המפעל לתפארת של 10,000 דונם פרדס, משהו ענק. 10,000 או 1,000? 1,000. 10,000 זה 10,000 תושבים ערבים שחסמו פה במשולש הזה. טוב, ואז חצינו, ובמקום שחניתם זה בערך פסגת גבעה נוספת, שהשם ההיסטורי שלה, היסטורי ישראלי, מאז הקמת המדינה, הוא גבעת הבריכה. עומדת עד היום במרכז, מאחורי המרכז המסחרי, בריכת מים עגולה גדולה, שהיא חלק ממערך חלוקת המים והאיגום של מי המוביל הארצי.
שזורו הולך ודורך, כמו שאתם מבינים. עד לפני כמה שנים היה חשיבות לכל בריכה כזה בקנה מידה ארצי, והיא מטופלת על ידי מקורות, כי היא חלק ממפעל ארצי בכלל ולא רק טירת שלום. הגבעה היא הייתה גבעה, כמו שאמרתי, עד לפני 20 שנה בערך חשופה, גבעה של קורקרים עם צמחיית קורקר אופיינית, בעיקר קורנית מקורקפת שריחה נודף למרחוק, זה סוג שהוא גם תבלין, והיה ממש כיף לטייל בעונות החורף והאביב בגבעה פה שמאחורינו. חצינו אותה, צפונה פחות או יותר, אנחנו עכשיו על השיפוליים שלה ואנחנו רואים את הגבעה הבאה. הגבעה הבאה שמושכת לצד ימין ועושה קצת עיכול לראש למעלה, אתם רואים די גבוהה, היא הגבעה של ההתיישבות המקורית התימנית בשנת 1930-31. שם קמה טירת שלום ההיסטורית המקורית. מי שמחפש את החמורים, הם פה במורד על הכביש הזה מצד ימין, באזור של העצים הגדולים. בערך שם זה החווה הזאת של החמורים. אבל אותי מעניין יותר מה שאתם רואים כאן מתחת. אתם רואים עכשיו את ואדי חנין או את עמק חנין, שבעצם בעגה הערבית המקומית חנין אלה ורדים. אז אתם רואים בעצם את עמק השושנים. פעם שאמא שלי עוד הייתה צעירה, אני לא זוכר שדיברו על ורדים, אני לא זוכר שהיא אמרה אי פעם שאני אקנה ורד, אלא היו שושנים, והבנות נקראו שושנה. אבל שושן זה כנראה משהו אחר, לפי הבוטנאים, והכוונה כאן היא לורדים. והאגדה מספרת, אין לי יותר מדי זמן, אבל רק שוב, טופוגרפית, העמק הזה, אתם רואים אותו פה ניגש לגבעה של טירת שלום ההיסטורית, הוותיקה, התימנית הוותיקה, עוד מעט בת 100, בת 90, קרוב ל-90, אבל העמק סביבה באזור התעשייה הדרומי של נס ציונה, הפאור סנטר, ונגש לתחנת הדלק ומושך באופן צי יותר לכיוון הקריה, עתירת הידע שבצפון רחובות, דרום, כן, מושך לכיוון ישרש. אבל זה הולך ונהיה צר ככל שמתקרבים לאזור ההוא, דרך גבעת הזיתים. אז יש פה תופעה בעצם של עמק שנוצר עם נחל משנה, ואדי חנין, שמושך מים מכיוון סטריה ומכיוון רמלה, ומוליך מים לכיוון הזה, ונשפך קצת מעבר לעצים הגדולים, זוהי עיינות, זה בית ספר חקלאי עיינות שאין לי זמן לפתח עליו, אבל גם הוא שווה דיון בפני עצמו, הוא בפתח של העמק מערבה, מאחוריו מסתרים שדות ואפיקו של נחל סורק שמושך אליו את ואדי חנין עד לפלמחים, כמו שאמרתי. עמק הנאה הזה כולו היה בידיים ערביות עד קום המדינה, ובעצם הוא היה שייך לבעל בית אחד. יש פה שני אחים שניני יספר עליהם קצת, אז לא אכנס לזה. האחד גר במה שהיום הבית נשאר, והוא חלק מבית החולים לחולי נפש ליד הכניסה לכפר הארון. עברנו לידו בכיכר הראשונה שעלינו מהפאור סנטר, מימין היה בית חולים, רואים גדר גדולה על חומה, ובאמצע, אם הייתם מסתכלים, חזרה תסתכלו, אז הראו פה אולי פרוז'קטורים. קומות ענק, לא, צבע חום. שם ישב אח האדמי, והאח הצפוני ישב בתוך מה שהיום המכון הביולוגי, והוא היה מראשי האבות הלאומיות הפלסטינאית, מקים הנג'אדה, שזה הגדנה, הנוער, כוחות הנוער המאומנים הפלסטינאים. מאז שהמופתי הכריז שהם פלסטינאים, בשנות ה-20 הם התחילו להתארגן בעקבותינו לכל מיני גופים דמוי צבאיים, והוא היה המפקד של הנג'אדה. אחיו גר פה צמוד לעבר השני, נראה את ביתו שנהיה בית שלום, היה נוח ליהודים. הוא גידל פה, כל הפרדסים פה וכל הגידולים פה, ואנשי טירת שלום שלא כל כך עסקו בחקלאות שלהם, כי הקרקעות פה לא מי יודע מה הניבו, עבדו ברובם אצלו, עם הפרנסה נוח, הוא גם עד מלחמת השחרור בקושי הציקו ליהודים, רק כשהוא הרגיש שמאיימים עליו מצד האחים שלו, אז ירו קצת כמה יריות כאילו לעשות רעש בלילה, אבל לא היו פה משום נקודה שלישית, ובזה אני מסיים. העמק הרחב הזה, אתם רואים שמהצד השני שלו שוב עולות גבעות, חלק מה...
הפרסים שמגיעים מאזור גדרה ומרר, ואפילו מדרום יותר, כן? וממשיכים לכיוון ראשון, אז הרכסים האלה, יושב פה אבי, אני חייב להגיד את זה, אם לא יגידו לי נו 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 בעמותה, חלק מהקרבות, אחד מהקרבות המשמעותיים ביותר במלחמת העולם הראשונה, שבה פרצו האנגלים והשיגו לאחור את הכוחות הגרמנים, בעיקר טורקים, שישבו במקרה זה באזור הזה, קרה כאן ב-14 לנובמבר 1917. הקרב נקרא קרב עיון קרה, שזה שמה הקודם של ראשון לציון, השם מעיין קטן וכפר זעיר שלידו. כן, אין הקורא, זה עיון קרה. הקרב נקרא עיון קרה, ראשיתו בתנועה מהגבעות האלה שכאן, הגבעות הגבוהות האלה שאנחנו קוראים להן גבעת ההכשרות, לא ייכנס לזה, דרך עיינות, פיצול של הכוחות, גדוד אחד, שלושה גדודים ניו זילנדים, ששייכים לכוח המשלוח הגדול, תחת מה שקרוי אנזק, ראשי התיבות אוסטרלים, ניו זילנדים, כן? הגוף הגדול, הם מגיעים לפה, הזילנדים בלבד, שעה גדודים, גדוד אחד רץ פה מתחת לגבעה של טירת שלום, היא לא קיימת עוד, כן? 1917, עובר בתוך החלק הצפוני של ואדי חנין, ונכנס לנס ציונה, מתקבל בפרחים, ומסתבר שחלק מהלוחמים הם שניים או שלושה מנס ציונה, האמא יוצאת איתם, זילנדים. שני גדודים נכנסים, זה הרכס הזה שמולנו, רכס שבת נס ציונה, רכס אירוס, היום היישוב אירוס, מתרומם מעל המושב בית עובד עם העצים פה, ועולה יותר למעלה וממשיך צפונה. בקצה הצפוני, באזור הקאנטרי של ראשון, הקאנטרי ההדרים הדרומי, ובגבעה של נטעים ובגבעה של גן סורק, דברות שולחות בקו רוחב פחות אחד, מכינים קו הגנה גדול מאוד, ושני הגדודים, האחד, וולינגטון, של ניו זילנד, רץ ממש על גבעה של אירוס, ונתקל בחסימות הטורקיות הגדולות האלה שם, מתפצל לכיוון נטעים ועולה גם לקרב גדול מאוד על כיוון נטעים. הכוח השני, אוקלנד, הולך דרך בית ספר עיינות, יורד לאפיק של ואדי חנין, ואפיקון שמגיע מגן... תשלך. אוקיי, ועולה לקרב גדול באזור גן סורק. הקרב נגמר בזה שלמרות התקפת נגד טורקית גרמנית, כמובן האנגלים, הניו זילנדים גוברים, ובעצם בזה, פלוס הקרב יומיים לפני זה, או יום לפני זה, ב-13, במרר, נפרצת הדרך לכיוון תחנת הצומת, האזור של גזר, עמק הילון, בואכה העלייה לכיוון ירושלים, או לשכם, או לצפון הארץ, הירקון, יפו, הכל נפתח. אז זה אחד הקרבות המשמעותיים. אין יותר זמן, אנחנו נתחיל לרדת, פרופסור ניני.